אלה הקולות שליוו את פרנציסקוס האפיפיור הראשון אי פעם שנוחת באדמת עיראק עם הגעתו למדינה אמש. זאת גם הפעם הראשונה שבה יוצא האפיפיור בין ה-84 מאיטליה מאז פרוץ מגפת הקורונה לביקור שהיה ספק אם יתקיים. ישור על עיראקיון בלעתיזזי לקדסתיקום רגם התאוסיית אל כתירה לכם בתאג'יל זיארה בסבב ג'איחת קורונה وبالرغم ايضا الظروف الصعبه والتحديات التي يمر بها بلدنا الجريح ביקורו בין השלושה ימים מתנהל תחת הבטחה כבדה בשל המתיחות הרבה שקיימת במדינה. רק השבוע נהרג קבלן אזרחי במתקפה של המיליציות השיעיות לעבר בסיס ממערב לבירה, שבו מוצבים גם כוחות אמריקנים. לפני פחות מחודשיים, פיגוע התאבדות כפול של דאש פקד את בגדד וגבה את חייהם של 32 בני אדם. פוסטיליטה, אסטרמיזמו, ויולנצה, נון נסקולו דאון אנימו רליג'וסו. Sono tradimenti della religione. חברי הקהילה הנוצרית בעיראק, שרבים מאנשיה נרצחו בידי ארגון המדינה האסלאמית בשנים האחרונות ורבים אחרים עזבו את בתיהם בשל התנאים הקשים, התכוננו בהתרגשות לקראת הביקור הסמלי שהפתיע גם אותם. אני לא מתוקעה אנו אשוף אל-פאפה סרחה חדן. מסתחיל כאן, בס הוא סוואן אחלה מופאג'אה. مشاعر رائعة جدا ومفرحة فعلا الكل ده ينتظر بشوق قدوم قداسة البابا إلى هذا البلد האפיפיור נע בין ערים שונות בעיראק, ערך טקס מיסה בבירה בגדד וביקר בקתדרלה שנפגעה בפיגוע של אל-קאידה לפני עשור. Voglio ricordare tutte le vittime di violenze e persecuzioni appartenenti a qualsiasi comunità religiosa. בדרכו לבגדד עבר האפיפיור גם מעל ישראל הוא פנה גם במסר אלינו. To his excellency Reverend Rivlin, on my apostolic journey to Iraq, I send warm greetings to you and the people of the nation. היום כבר הספיק להיפגש עם הסמכות השיעית העליונה במדינה, האייתולה עלי הסיסטני, ולצד ההתרגשות הגדולה מתברר שלא כולם מרוצים מביקורו ומפגישתו עם מקבילו השיעי. هل واقع الشعوب يتغير من خلال زيارات واحد يقول لثاني السلام عليكم ومع السلامة؟ أجاب ولا بهذه الزيارة يتم استحمار الشعب من قبل البعض رجال الدين داخل العراق انه لا يتدخل ويضع حدا لهذه المهزلة في العراق وهنا السؤال ايضا موجه الى البابا لماذا شرعنت هذا الشخص לביקורו של האפיפיור ככל הנראה לא תהיינה השפעות כלשהן בשטח עם זאת הוא מפיח רוח של תקווה בקרב רבים במדינה שסבלו לא מעט בשנים האחרונות.